מלבד מחירי הדיור והמזון, גל המחאה הנוכחי הציף גם את מצוקת ההורים בעקבות מחירי החיתולים והמזון לתינוקות. בדיקה שלנו מעלה עוד דרך להוזיל את המוצרים האלה, קנייה באתרים של רשתות השיווק. למה זה יותר משתלם? הכתבה של עדינה גל. אחרי שאלפי הורים יצאו לצעדות מחאה על מחירים המוצרים לתינוקות, התחיל קרב חדש. מי יצליח לגרום להורים לקנות את המוצרים לילדיהם דווקא באינטרנט? האנשים שקונים באתרי אינטרנט זה בדרך כלל משפחות צעירות, והמרכיב של מוצרי התינוקות זה המרכיב עם המשקל הכבד ביותר בתוך סל הקניות. ההוצאה הכבדה ביותר של משפחות עם ילדים היא על המזון לתינוקות, הסימילק והמטרנה, הטיטולים והמגבונים. הרשתות מבינות את זה היטב ומנסות למשוך את ההורים בעזרת מוצרי התינוקות גם לקניות כלליות יותר. כשהסתכלנו על התמחור של האינטרנט החלטנו שבמוצרים הכי נמכרים אנחנו רוצים להיות במחירים יותר זולים. לפני חודשיים הורדנו בעוד מדרגה לקראת ההשקה של אתר חדש, ואנחנו נמשיך במטרה באמת למשוך לקוחות מכל הגילאים לאתר האינטרנט. לא רק רשתות הפארם, גם רשתות השיווק, מגה, שופרסל ורמי לוי רוצות חלק מהעוגה, ובעזרת אתרי אינטרנט חדשים ומשודרגים הגדילו את התחרות והורידו את המחירים. ברגע שנכנסים אנשים כמוני ומייצרים תחרות, באופן אוטומטי המחירים גם יורדים ויש תחרות. כשיש תחרות זה טוב לכל עם ישראל, ללקוחות ולכל העסקים. כך למשל סימילק אדוונס 900 גרם נמכר ברשת שופרסל דיל ב-80 שקלים. באתר של שופרסל באינטרנט המחיר היה בזמן הבדיקה רק 61 שקלים ו20 אגורות. גם במגה באינטרנט הסימילק נמכר במחיר נמוך בהשוואה לסניף, רק 67 שקלים ו90 אגורות. במגה בול המחיר לאריזה זהה מגיע ל90 שקלים, לא פחות. ברמי לוי המחיר באתר היה זהה למחיר בחנות. בקטגוריות מזון לתינוקות מטרנה פרימיום ואקסטרה קר זולות יותר באתר המקוון של מגה בהשוואה לסניף עצמו. גם בטיטולי פמפרס אקטיב בייבי המחירים באינטרנט היו נמוכים מאוד בהשוואה לסניפים, 35 שקלים בשופרסל באינטרנט לעומת 40 בסניף עצמו. במגה באינטרנט המחיר היה בזמן הבדיקה 44 שקלים ו90 אגורות לעומת 61.99 בסניף. ברמי לוי באינטרנט הפמפרס נמכרו במחיר הזהה למחיר שבסניף, 35 שקלים ו90 אגורות. והנה עוד דוגמה, רביית מגבוני הגיז נמכרת ברשתות הפארם במבצעים הגדולים בכ-20 שקלים ומותנית בקניית 5 מוצרים בחנות. אבל באתרי האינטרנט של רשתות השיווק תוכלו לקנות את אותם מגבונים בכמעט 5 שקלים פחות וללא כל התניה. באופן עקרוני המחירים באינטרנט הם תמיד כמו בחנויות או קצת מעל, תלוי איזה חנות. הם לא אמורים להיות יותר זולים מהחנות, אבל יש מבצעים מיוחדים לאנשים שקונים באינטרנט. אבל לאינטרנט יש חסרונות משלו. דמי המשלוח הגבוהים בין 25 שקלים ל-30 שקלים, גם ימי ההספקה עשויים להגיע ליותר מ3 ימים בזמני עומס. צריך לזכור שאת מזמינה באינטרנט, יש בסניף עובד או עובדת שלוקחים עגלה ובמשך 40 דקות מסתובבים בסניף ועושים את הקניות בשבילך. כל הדברים האלה יש להם עלויות מסוימות, ולכן תמיד ברוב המקומות בעולם האינטרנט הוא טיפה יותר יקר מהחנויות, וכך אני מאמין שלאורך זמן יהיה גם בעתיד. אם כך לא בטוח שהאינטרנט מספק פתרון אמיתי למשתתפי צעדת העגלות. ככל שקניית מוצרי תינוקות דרך האינטרנט תהפוך לנפוצה יותר, המחירים כנראה יעלו בהתאם.